מתחילה על השוק השחור של העלה הירוק. מה שהתחיל בכמה עשרות מטופלים מורשים בקנאביס רפואי בסוף שנות ה-90, הפך לשוק של אלפי מטופלים השנה. השוק הרגיש הזה, שהיה אמור להישאר בידי המדינה בפיקוח הדוק על סם שעלול לזלוג במהירות לגורמים עבריינים לשוק שחור, הופרט למעשה בפועל. שרשרת הייצור, השיווק וההפצה של המריחואנה הרפואית הפכה לבזר של יצרים, כסף, ניגודי אינטרס. הנפגעים העיקריים הם כמובן החולים. גורמים אינטרסנטים מנסים להרוויח בעצמם מההפקר הזה, שיש בו פוטנציאל כלכלי לא מבוטל. משרד הבריאות מתקשה לפקח על חלוקת המזור הירוק. הנה הכתבה של נוגה איתן, תחקיר אורית רונאל אופיר. אני עבדתי 35 שנה בהוראה. כל פעם אני אמרתי, מה אני אעשה שאני אעשה לפנסיה? והחלום שלי היה לפתוח חממת צמחים של צמחי תבלין. ואחרי שהקמתי את החממה בבית, וכבר התחלתי למכור, זה היה היום הראשון של הגידול שלי, הבן שלי הביא לי את האישור ממשרד הבריאות. זה היה מין, אני לא האמנתי שמישהו ייתן. באותו יום אמא, תפסיק עם הצמח, עם הצמחי תבלין שלך, עם הלואיזה, יש לי צמח תבלין הכי טוב. תיקון עולם. אחת משבע חוות מורשות לגידול מריחואנה לשוק הישראלי. חלק מהניסיון ערך בשנים להסדיר את השימוש בקנאביס הרפואי. אני מרגישה כמו אמא שלהם. זה כמו אמא שנקשרת לתינוק שלה, לפג שלה. וכמה שהוא יותר בעייתי, את נקשרת אליו יותר. אבל בניגוד לצמחים האלה, שידיים מיומנות מטפלות בהם, ההרפתקה הזו של מערכת הבריאות הישראלית הניבה לא מעט גידולי פרא. זה התחיל בקטן בסוף שנות ה-90. בהתחלה באמת היו מעט אנשים שטיפלו בעצמם בקנאביס, ואז השאלה לא הייתה איך הם משיגים את זה. שישיגו איפה שהם רוצים. מכל מיני סוחרים שיגדלו בעצמם. ולאט לאט מספר החולים גדל. בעשור האחרון העשרות הפכו לאלפים, ובשנתיים האחרונות נסק כבר המשתמשים המורשים ליותר מ-6,000. יחסי ציבור טובים מאוד, וטרנד של חזרה לטבע הפכו בעיני חלק מהציבור את המריחואנה לאקמול החדש. חולה בא אליי, חולה בן 25, אומר לי, אני מבקש שתתן לי רישוי קנאביס, כי אני במילא משתמש לצורך כאבים שיש לי בברך. אמרתי לו, מה זאת אומרת יש לך כאבים בברך? הוא אומר לי, אני הייתי בהודו וגלשתי, ונפלתי, קיבלתי מכה בברך. אבל מאחר ששם יש קנאביס בחופשיות, אז לקחתי קנאביס, ועד עכשיו זה עוזר לי, אני לא כואב לי, ואני רוצה להמשיך לקחת את זה. אמרתי לו, ניסית משהו אחר? אקמול, אופטלגין, לא מדבר על תרופות זר. שאני אכניס תרופות לגוף שלי? מה פתאום? החברים שלי למשל שונאים אותי בגלל הפשן הזה, כי אני מכירה בערך של הקנאביס כתרופה, ואני חושבת שזה יכול לעזור להרבה, הרבה, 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 הרבה מאוד פציינטים. אני לא ישן בלילות. סיוטי? גם. וקנאביס הרפואי זה פשוט תרופה. אי אפשר להסביר, זה פשוט, אתה מרגיש שזה עוזר לך, שזה כל התופעות שמהם אתה הכי סובל, בעצם כמעט לא קיימות. לישון, שאני יכול לישון בלי בעיות. בשנים הקרובות מספר צרכני המריחואנה הרפואית צפוי לצמוח לעשרות אלפים. השוק הזה יגלגל מאות מיליוני שקלים בשנה. הצריכה תהיה אולי לגיטימית, אבל המערכת שאמורה לפקח על כל זה כבר עכשיו יצאה משליטה. אלפי חולים שכבר נעזרים בקנאביס לשכוך כאבים ולטיפולים אחרים לא מקבלים הספקה שוטפת ואין עם מי לדבר. הייצור, השיווק והמחירות תקועים כאן, בצוואר בקבוק של הרגולטור היחיד. כאן, בבית החולים אברבנאל, יושב האיש שהוא כמעט הרגולציה כולה. הוא קובע מי יקבל ואיזו כמות, והוא קובע גם מי יגדל. דוקטור יהודה ברוך, פסיכיאטר מוערך, עושה את זה לצד הג'וב העיקרי שלו, ניהול בית החולים. כמה פעמים ענו לך בכל השבועות האלה? בכל השבועות האלה אני התקשרתי להם יום במשך חודש וחצי.
בערך שעתיים, 3 רק של דפוס. אני יכולה לראות לך את החבילה כאן, שהגיעה הבוקר. זה מפקס אחד, פקס של רותי, והפקס שלי גם כן מלא. חבילה נוספת. זה בינתיים אנחנו רק... מה השעה? 12:15. זה הכמויות של הפקסים. לדוקטור ברוך יש שם במשרד בעצם 2 מזכירות ועוד כמה מתנדבים, שאת יודעת, זה מתנדבים, חלקם לא מגיעים כל יום. כמות אנשים לא יכולה בעצם להספיק את כל העבודה. הוא בן אדם רב יכולות, אין ספק, הוא מנהל בית חולים. זה שיש לו קשיים ומקשים עליו הרבה, ויש לו לחץ גם ממגדלים, גם מספקים, גם מחברות תרופות, גם מחברי כנסת, גם ממשטרה וגם מחולים. עצם זה שאני קיבלתי את הקנאביס הרפואי, כל הסדר הזה, כל הארגון, כל מה נתן לי הרגשה, וואו, אתה חי במדינה שמבינים משהו. זה הוציא אותי מהכינוס העצמי הזה והאנטי-ממסדי שלי, לאיזה משהו שיכול כן אולי להבין שיש משהו, יש אנשים שכן מבינים. אם הם הבינו שקנאביס עוזר לי, אז אולי הם הבינו משהו. וקיבלתי את הקנאביס באופן סדיר, התחלתי את הטיפול, ועכשיו אין לי חודשיים ואני באמצע הטיפול, ושבוע שעבר לא הלכתי לטיפול. למה? כי לא יכולתי. בהיעדר תקציבים, כוח אדם, המערכת הזאת היא קרסה. ברשותך עוד קצת בראייה היסטורית. זה א' נכון, העגלה לפני הסוסים. אבל כשהחלטנו לקדם את הנושא, היה 2 אפשרויות. להתחיל לבקש תקציבים ממשהו שעוד לא קיים, או להתחיל לעשות. ואנחנו חשבנו שנתחיל לבקש תקציבים למשהו שעוד לא קיים. בנושא מאוד טעון ושמרי במחלוקת כמו קנאביס רפואי, שגם היום הדעות עליו חלוקות, לא יעזרו שום דבר. היום, אולי הצלחנו באובר, אם מותר להגיד, ובאמת הרבה רופאים חושבים שזו תרופה יעילה. לאט לאט זה הפך להיות מין ענק, שבראשו עומד בן אדם אחד שיש לו את האפשרות לחתום, ויש לו את המונופול לחתום. וגם כל האנשים שהוא נותן להם את האפשרות לגדל, לחלק, הם אנשים בעלי מונופול, כי אין קריטריונים ברורים למי לתת את התרופה, ולא מי ייתן את התרופה. בהיעדר קריטריונים ברורים לחקלאים שביקשו להצטרף לענף החקלאי החדש והמבטיח, ציפו כמה הפתעות בדרך. פנינו למשרד של דוקטור ברוך ולקבל רישיון לגידול. היה לנו דין דברים איתו על מיקום, על מחיר, וגם לסיכומים. הוא הפנה אותנו לקבל רישיון מאורי גלאזר. לגלאזר, יזם של פרויקטים קטנים בתחום התקשורת, אין רקע רפואי או חקלאי ואין לו תפקיד רשמי במערכת הבריאות. אבל לפי הדיווחים, יש לו לא מעט השפעה. כשדוקטור ברוך הפנה אתכם לאורי גלאזר, איך הוא הציג אותו? הוא לא הציג אותו. פשוט במייל הוא כתב לנו לפנות אליו. די מהר הבנו שמשהו לא לגמרי בסדר, כי זה לא יקיים במשרד הבריאות ולא במשרד בכלל, אלא על הגג של היחטה שלו. ובשעה וחצי של שיחה הבנו שאם אנחנו רוצים רישיון, אנחנו צריכים לתת לו להיות שותף ולפעול לפי דרך שהוא בדרך. אורי גלאזר סירב להתראיין למבט שני, אבל קבע כעובדה שהוא יהיה נוכח בראיון עם דוקטור ברוך. הפעם כיועץ התקשורת שלו. טוב, אנחנו יושבים פה עם אורי גלאזר, שביקש להיות בראיון, אבל אתה כאן, אז... אני שואלת מה תפקידו של אורי. אורי מייעץ לי ועוזר לי, הוא לא סמכות, אוקיי? הוא יועץ. הוא בנה עליי שכל עוד אני מגדל, אני אדאג מההכנסות שלי, מהרווחים של החווה, ולזכור לו את חלקו בקבלת הרישיון. זאת אומרת להפריש? הוא לא ביקש 200, כן, הוא לא ביקש סכום מסוים, אבל הוא חזר כמה פעמים על זה שהוא מצפה שאנחנו נפריש לו. והסכמת? אני הסכמתי. אחרים לא. אני לא ראיתי בזה טעם לפגם, אז את מבינה. הוא היה כמו מתווך מבחוץ. שמע, אני יכול לעזור לך, אבל אני רוצה שתעזור לי בחזרה. הייתה תחושה שההמלצה שלא מתקבלת. היה ודאות, לא תחושה. כשאנחנו הפעלנו על אורי גלאזר לחץ, קיבלנו את הרישיונות. אנחנו שמענו מכמה אנשים שרצו לגדל, שאתה הפנית אותם למר גלאזר. ושמר גלאזר הציע מימון פרטי, ישיר או עקיף, ובעצם הוא העביר למגדלים הפוטנציאליים שיש לו אינסנטיב כלכלי כאן. בכתב אני המצאתי כזה דבר. מה? בכתב? היה שלב מסוים שאורי היה בעניין, מטרות. בעניין באיזה מובן? בעניין כלכלי.
שחשב באמת לעשות. אז אין פה ניגוד אינטרסים? כן. ברגע שיחסינו עלו על שאלה האם להיכנס לייעוץ איתי, הדבר הראשון שקבעתי לו, אמרתי, אני מוכן, אבל אז יש התחייבות שלך שאין לך שום אינסנטיב כלכלי. הוא לא ראיין מטעמי אף מתעדל. בהתחלה כשהכרתי אותו, עד כמה שאני יודע, הוא היה בקשר באמת עם שני מגדלים פוטנציאליים, שלא נכנסו לגידול מהסיבה שאמרתי, שהייתה כבר הקפאה מבחינתי. זאת אומרת שהאדם הזה שאין לו שום מינוי רשמי ממשרד הבריאות, הוא לאיים עליי. יכול לתת לך רישיון ויכול לקחת ממך. בדיוק ככה, זו הייתה התחושה שלי. שזו הייתה תחושה רעה מאוד. זה החזק ביותר? כי תמיד היה לו... המגדלים נתונים במלכוד הרישוי, ומהצד השני, מי שצלח את צוואר הבקבוק וקיבל את הרישיון הנחשף לקנות, יוכל לעשות זאת בבית החולים אברבנאל, או בחנות קטנה בפינה, ממש במרכז תל אביב. Can I help you, sir? Yeah, we were actually looking to get some KFC. Oh, yeah, sorry, that's gone. We only sell marijuana.